היי, מה קורה? היי. כמו שבטח שמתם לב, יש בעיה קטנה. ממי, תדברי רגע שוב. אני מדברת רגיל ולא מרימה את הכל ממש, אז זה ככה. אתם מבינים למה אני מתכוון? הדוגמה הכי טובה לזה, נגיד, זה סרטון המעבר, את זוכרת? בוקר! ממי, המיקרופון עליי. המיקרופון עליי. נכון. את מבינה על מה אני מדבר? לאורך באמת שנים ניסיתי למצוא את הסאונד המושלם לסרטונים שלי ביוטיוב, כי כולם יודעים שסאונד אפילו יותר חשוב מהסרטון עצמו. כאילו, אם הסרטון היה באיכות גרועה והסאונד היה טוב, הייתם ממשיכים לראות. אבל אם הסאונד לא טוב והסרטון באיכות גרועה... זה די מעצבן, לא? אז אני חושב שבאמת עכשיו, אחרי כל כך הרבה זמן, סוף סוף הגענו לפתרון המושלם. פתרון שיגרום לך ולי להישמע באותה רמה בסרטון, בלי שנצטרך להגביר אחד את השני בעריכה אחר כך. איך? היום סקירה טכנולוגית. אני כל כך אוהב לעשות את הסקירות האלה, זה באמת מחבר אותי לאחד הנושאים שאני אישית מאוד אוהב, צילום. ממי, פניתי ליוגנד, חנות הצילום, הסברתי להם מה הבעיה והם מצאו לנו כלי מושלם. מוכנה? כן. קומיקה CVMWM200A, אבל מעכשיו פשוט נקרא לזה קומיקה. אז כאן אנחנו בעצם מסתכלים על הנק מייקים החדשים שלנו. ברבים! זה הולך מאוד פשוט, יש מקלט אחד שאפשר לחבר למצלמה ומהצד השני לחבר לאוזניות כדי שנוכל לשמוע מה אנחנו עושים. ושני משדרים עם שני מיקרופונים שהולכים לשבת על החולצות שלנו. מיד אחרי שנפעיל אותם אני גם רוצה שנעשה איזה אתגר מיוחד. אוקיי. אתגר הלחישות מכירה. אוקיי. אנחנו מתחילים! לא שומעים אותך, אני עם המיקרופון. שחררנו ביחד. אני שחררתי כבר לפני, אתה לא יודע. די, ערכתי את זה יפה. אז, דבר ראשון שאנחנו רואים כשאנחנו פותחים את הקופסה זה... מזוודה. יש לך ממש כן, מלא מזוודות מגניבות. יש לי מזוודות ציוד צילום! וואו. איזה סיריוס. המיקרופונים מגיעים, כמו שאתם רואים, מוגנים היטב. ממי, אתה לא יכול להגיע לזה סוף סוף. וואו! אז דבר ראשון שעשינו זה להוציא את המקלט. אנחנו הולכים לנסות לראות איך מרכיבים לו את התושבת הזאת שיושבת על המצלמה. אני חושב שזה עם זה. יפה. ואז זה. הופה. הגופים של המיקרופונים האלה הם מתכתיים, הם לא פלסטיק כמו שמגיעים הרבה מיקרופונים היום. הוא קל. הוא קל והוא כיף. זה יותר טוב משלנו. בוא נשים על כולם את אלה. ואז זה נכנס ככה. ואנחנו די מוכנים. עכשיו רק צריך להתעסק עם קבלים. אז כאן יש לנו את המיקרופון הראשון. וזה המיקרופון השני. זה מה שאנחנו צריכים. זה מוזם. ועכשיו הגיע הזמן להכניס בטריות. כן, אוקיי. זה לא עובד לי. אני מקווה שתקבלו את ההתנצלות שלי, כרגע אני צריך להוריד את המיקרופון שיש עליי, כי אין לנו מספיק בטריות למיקרופון הזה. אז דממה. הגענו לחלק שכולנו חיכינו לו, האתגר! וואו! הנק שלי למטה, וואו! עכשיו זה היה חזק מדי. אנחנו הולכים לעשות עכשיו את אתגר הלחישות כשאנחנו במרחק 4 מטר אחד מהשני. המטרה? לנצח. אין סיכוי שתבין את המשפטים שלי. אני אלתר. אוקיי, אני לא. כל אחד מקבל 5 משפטים, בואי נתחיל. זה ממש מצחיק אותי. פיראטים הלכו לקניות. מה? אוקיי. שם ראיתי מקלות אוריו? שני פיראטים הלכו לקניות. מה זה המשפטים האלה? את לא יכולה ככה, זה יותר מדי. כמה מילים יש שם? 20? 4? 4 מילים כאלה ארוכות? אני רואה אותך ככה שעה. שני פיראטים הלכו לקניות. 7 ביחד עובדים בניקיון, לא יודע. מה אמרת? שני פיראטים הלכו לקניות. וואו, אוקיי, משפט שני. מוכן לזה. כן. החתולות שלנו מתוקות ומשוגעות. החתולות שלנו משהו ומשוגעות, עוד פעם? החתולות שלנו מתוקות ומשוגעות. מתוקות ומשוגעות. שמעת אותי, אין מצב שלא. לא. וואו, כל הכבוד. וואו, כל הכבוד.
לקח לי רגע להבין מה אתה עושה. משפט שלישי. בלונים צבעוניים נמצאו בשדרה. מה עשית בטעות מקודם? מה? בואי נגיד שהמילה הראשונה היא מקודם. לא. מילה ראשונה רק? בלונים. מקודם. מה אוכלים היום? פעם אחרונה. לאט. בלונים צבעוניים נמצאו בשדרה. מי מסריחה? בלונים צבעוניים נמצאו בשדרה. בשדרה! אוקיי, וואו. בלונים צבעוניים נמצאו בשדרה. משהו למרות החום, משהו עצובים. אין מצב שלא שמעת את זה. כשנהיה בתפקיד הפוך, תראי כמה שומעים. הגיע עצובים? יפה. משהו למרות החום, הגיע עצובים. איך? אני מנסה להתרכז בשפתיים, אני לא מצליח. אם נלך למרות החום, נגיע עצובים. לאן? אז זה הסיכוי האחרון שלי להצליח בעצם. לא כל מאמין יעשה לך טוב. בסוף זה או חיות טוב או רעיון טוב? יש טוב, אבל אין רעיון. אוקיי, עוד פעם. לא כל מאמין יעשה לך טוב. עוד לא מעבירים שיער עטוב? רואים נטפליקס? זה חשוב? לא כל מאמין יעשה לך טוב. מאמין! אז עכשיו המצב הוא שלך, מאמי, יש 1.5 מתוך 5. זה נכון. בוא נראה אם אני אצליח יותר. בוקר טוב לקיילה ודומי. בוקר טוב לקיילה ודומי. מה? עשיתי את זה חזק מדי? אני אומר... די. אני אומר שאני גריפינדור, אבל אני באמצע מרפל פאף. אין לי מושג מה אמרת, אני לא רואה אפילו תנועת פה. תעשה עוד פעם. אני אומר ש... זה המשפט הכי יוח בעולם. אני אומר משהו, אבל אני בעצם משהו. אני אומר שאני גריפינדור, אבל אני בעצם אפל פאף. אין סיכוי שירד גשם היום. עוד פעם? אין סיכוי שירד גשם היום. זה נגמר בהיום. נכון. מתחיל ב-N. נכון. עוד פעם. איזה קול שאין גשם היום? כמעט עוד אחת אחרונה. סיכוי שירד גשם היום. אין סיכוי שירד גשם היום. תיזהרי מאחורייך. עוד פעם. תיזהרי מאחורייך. תיזהרי מאחורייך? כן. זה הניחוש. איי, ימינה, אני ניצחתי. זבל על הראש שלי? הצבע האהוב עליי הוא אלברט איינשטיין. זבל רקוב? לא, אין זבל. הצבע האהוב עליי הוא אלברט איינשטיין. אתה אומר זבל רקוב, כפרה. הצבע האהוב עליי הוא אלברט איינשטיין. אין לי מושג, אני אפילו לא... הצבע האהוב. זבל רקוב. הספר האהוב עליי הוא, הסרט האהוב עליי הוא. מה? הצבע האהוב עליי הוא אלברט איינשטיין. אוקיי, לא הייתי עולה על זה בחיים. אוקיי, אבל אני הצלחתי, אני הצלחתי. 3-1.5, זה פי 2. ווינר! איזה כיף. כיף גדול שסוף סוף פתרנו את הבעיה הקטנה הזאת שעכשיו יכולה לפתוח לנו עולם חדש של תוכן כמו שראיתם ממש עכשיו. אז תודה רבה ליוגנד ששלחו לנו את המוצר המדהים הזה. תודה ענקית, ענקית, תודה רבה וענקית ביחד, זה מה שיצא מהגרון שלי. ואם יש לכם רעיונות מגניבים כמו האתגר שעשינו ממש עכשיו, אתם יכולים לשלוח לנו ויש מצב מאוד גדול שנעשה את זה כי אנחנו סוף סוף יכולים! כן!
אז יוגן, שוב תודה רבה, קישור ממש למטה בתיאור הסרטון. אל תשכחו להירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון שיפעיל לכם את רע בכל פעם שעולה סרטון חדש. תשאירו לי לייק, תגובה, שתפו את האהבה, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.